יישר כוח לכבוד הרב על דברי התורה, שיהיה לעילוי נשמת הנרצחים, שהקדוש ברוך הוא ינקום דמם. ובאמת רבותיי, זה אני חושב, לא שאני איש של דברים ואיש של מוסר, אבל בדברים, בזמנים הללו, אם אתם זוכרים לפני איזה כמה זמן, היה סוג של חרם צרכנים. אנשים הפסיקו לקנות מהם שום דבר, אפילו מסטיק לא קונים. ותדעו שעם חיות, אנחנו עם ישראל לא יכולים. יבוא יהודי יגיד, קח גרזן, תהרוג פיל. בן אדם לא מסוגל, בן אדם שיש לו דם בגוף שזורם לו, יש לו נשמה יהודית, לא מסוגל להרוג אפילו בעל חיים עם גרזן. לא מדבר איתכם להרוג בן אדם שהולך על שתיים ולא משנה מי הוא. אבל זה השפה שלהם. הם חיות, צריך להתנהג כמו חיות. אז די, כולם יודעים, וכל אחד שישתדל בעזרת השם כמה שיכול לא לפרנס אותם ולא לתת להם ולא לקנות מהם, תוסיף, תקנה מיהודי ותכוון וחי אחיך עמך. נכון, עוד 10 שקלים יותר, ונכון, פועל יעלה לך עוד 50 שקלים יותר ליום, תכוון וחי אחיך עמך, לא לפרנס אותם. דעתו של הרב יעקב יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, תמיד הוא היה בדברים האלה מאוד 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 קיצוני. ואף פעם לא הבנו למה, מה קרה, מה כל כך, על מה כל חורי אף הגדול הזה. והיום אנחנו רואים שהדברים נכונים, אנשים שלא מסוגלים, יהודי לא מסוגל לעשות אחוז ממה שהם עושים, אחוז אנחנו לא מסוגלים לעשות. עם כל השנאה שיש לנו וכל ההרגשה של הנקמה שיש, אי אפשר לעשות אחוז. ואלה כמו חיות, כמו בהמות. אז צריך לדעת רבותיי, אנחנו אין לנו דרך אחרת להתעמת איתם, הם המדברים, אצלהם כסף מאוד מדבר, הכסף יותר חשוב להם מהגוף, אז פשוט לא מתעסקים איתם בשום צד ואופן שיהיה, עד כמה שבן אדם יכול להתרחק מהם, ובעזרת השם, שבזכות זה יהיה רצון, שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו ויביא לנו את המשיח ויאמר די לצרותינו. רבותיי, אנחנו נמצאים בימים של ימי דין, מה שנקרא ימי העומר, זה ימים שנפטרו 24,000 תלמידי רבי עקיבא. וכמו שהזכרנו בשיעור שעבר, לא מדובר כאן בתלמידים של מה בכך, מדובר על תלמידים גדולים, בסדר גודל של, כמו שנזכיר כבר, וצריך לדעת שהימים הללו, אנחנו בעצם כאות, אבל, לתלמידי רבי עקיבא שהלכו לבית עולמם, אנחנו נוהגים איסור בתספורת, איסור בגילוח, חתונות לא מתחתנים, שמיעת מוזיקה, ריקודים, מחולות, כל הדברים הללו, עם ישראל נזהר בהם, וכבר נפרט אחת לאחת מתי גם מותר, ומתי האיסור קיים. אז כאמור, הגמרא ביבמות סמך ב' אומרת, 24,000 תלמידים היו לו לרבי עקיבא, וכולם מתו מפסח ועד עצרת. תלמידי חכמים מופלגים. תנאים. תנאים. עולם התורה, רבותיי, התמוטט. עולם התורה התמוטט. ראה רבי עקיבא כך, אומרת הגמרא, הלך לרבותינו שבדרום ושנאה להם. מי היו? רבי מאיר. מי לא הולך לקבר רבי מאיר בעל הנס? רבי שמעון, רבי אלעזר, רבי יוסי ורבי יהודה. גדולי עולם. משם בעצם התחילה התשתית ההתחלתית של עולם התורה מחדש. אנחנו מכירים את התורה שיש לנו, אבל תחשבו רבותיי, אם היו קיימים כל התלמידי חכמים של זמנם, אם התורה שלנו לצורך העניין היום היא כך, היא הייתה צריכה להיות, אין מקום אפילו לפתוח את הידיים. תורה בלי סוף. בלי סוף. וכאות והזדהות לצער שעם ישראל איבד בימים הללו, אנחנו נוהגים איסור בתספורת ונוהגים את כל הדברים שהזכרנו קודם. וצריך לדעת שהדברים הללו התחילו, כמו שכותב השערי תשובה, מביא את זה שהם התחילו מאז שהם נפטרו. זה לא התחיל דור מאוחר יותר. זה התחיל בדיוק בזמן שהם נפטרו, ועד היום עם ישראל עומד בדברים הללו, באיסורים הללו, ולא פורצים גדר. אז דבר ראשון שצריך לדעת זה תספורת השפם. שפם, יש אנשים שגדל להם הרבה, גם כך כל השנה הם מגדלים שיער, מגדלים זקן, ומגיע עכשיו הימים של העומר שהם לא מסתפרים בכלל, אז השפם ממש
גדל עד הפה, וכלשון ההלכה זה נקרא שפם שמעכב את האכילה. מפריע לבן אדם לאכול. אוכל, נכנס לו במקום להכניס לפה שלו תות, נכנס לו שערה עם תות. במקום להכניס עגבנייה, נכנס לו עגבניות עם תותים. אז זה שערות עם עגבנייה, זה לא הולך. אז פה רבותינו התירו להוריד את השפם. אבל לגבי תספורת של שיער הראש, ולמאן דאמר, אני מדגיש, זה למאן דאמר כי זה מחלוקת לגבי שאר שערות שבגוף, אבל המשנה ברורה והרב אופיר מלכה גם כן כך כתבו, שהוא הדין לכל שיער שבגוף. למה אני אומר לכל שיער שבגוף? התקשר מישהו ואמר שהוא רוצה לעשות לייזר בימי הספירה. אמר לי עכשיו, ידידי וראי חכם יוסף חיים אוהב ציון, שהרב קוק אמר שמותר לעשות לייזר. אין איסור לעשות לייזר בימי הספירה. למה? אומר לייזר זה לא תספורת. אז אני מיד שאלתי אותו, בוא נשאיר רגע את הנושא של לבוש אישה. הרב יעקב פעם הזכיר חלק מהפוסקים שאומרים שאם רוב העולם כך נוהגים, זאת אומרת אם יש, זה מקובל בעולם, אפילו אצל הגויים, שעושים את זה, אז אין בעיה של לבוש אישה, בוא רגע נשאיר את זה בצד. כרגע נתייחס רק לעניין העומר. האם מותר או אסור? אז הוא אמר שמותר. ואני מיד אמרתי לו שמישהו התקשר אליי, ואמר לי שהוא רוצה לעשות לייזר על כל הגוף. אבל השאלה שלו לא הייתה על הלייזר, שאלה שלו הייתה על מה שעושים לפני הלייזר. מה עושים לפני הלייזר? צריך לגלח את השיער כדי שהלייזר יתפוס ויוציא תוצאה טובה. אז אני אמרתי לו את זה, לרב יוסף חיים, הוא אמר לי באמת הרב קוק על זה כנראה לא חשב. אז גם למי שמתיר לעשות לייזר צריך לדעת שזה באופן שהוא יתגלח והכין את עצמו לפני העומר. אבל לבוא ולהתגלח בעומר לא כדאי. מה אנחנו אוסרים להוריד איזה שיער כמו שאמרנו? כל שיער שבגוף. תקף לנשים, לא תקף לנשים כבר נראה. אבל כל שיער שבגוף. לכמה זמן תופס האיסור? שימו לב, פה יש התפלגות בין שיטת השולחן ערוך לשיטת הרמה. שזה אומר בין שיטת הספרדים לשיטת אחינו האשכנזים. אנחנו הספרדים נוהגים על פי דברי השולחן ערוך לאסור תספורת הראש וגילוח הזקן עד יום למד דלת בבוקר. למד דלת בבוקר. לא לג בעומר, לא כשעושים את השריפה בללג בעומר, למד דלת בבוקר. אחינו אשכנזים, על פי הוראות הרמה, נוהגים להקל גם ביום למד גימל. יום למד גימל, אחרי הנץ מותר להם. לנו מותר ביום למד דלת אחרי הנץ. אנחנו נסביר עכשיו מאיפה מגיעה המחלוקת. זה לא גזירת הכתוב שהשולחן ערוך אומר למד דלת והרמה אומר למד גימל. עכשיו נסביר מאיפה זה נולד. שימו לב. לכל הדעות מוסכם שתלמידי רבי עקיבא נפטרו, או כלשון הגמרא מתו, עד יום למד גימל. מוסכם לכולי אלמה. רק השאלה היא, בנקודה הזו, האם הם פסקו לגמרי מלמות בלמד גימל? או שהם המשיכו למות בלמד גימל עד למד דלת, מתו קצת. שיטת הרמה, שהם פסקו לגמרי מלמות ביום למד גימל. לגמרי, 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 כבר הפסיקו למות. השולחן ערוך אומר, עיקר ההפסקה הייתה ביום למד גימל, נכון? אבל המשיכו למות מעט עד יום למד דלת. בסדר? זה כהקדמה לדברים שנבין למה לפי השולחן ערוך אנחנו אוסרים עד למד דלת בבוקר, ולפי הרמה עד לג בבוקר. אז כמו שאמרנו זה המחלוקת. אז אני אומר עכשיו במאמר מוסגר, למה אנחנו הספרדים לא אוסרים את כל יום למד דלת? כי הרי סוף סוף מתו מעט. ולמה אחינו אשכנזים לא אוסרים את כל יום למד גימל? כי הרי סוף סוף מתו גם בלמד גימל. למה אנחנו מתירים מיד אחרי הנץ? התשובה היא מה שאומרים הפוסקים, יש מושג שנקרא מקצת היום כחולו. מה זה מקצת היום כחולו?
לא עלינו ולא על אף אחד מעם ישראל, בן אדם שנפטר לו אחד משבעה קרובים שהוא חייב להתאבל עליהם, הוא מתחיל למנות את שבעת ימי האבלות, ומתי הוא קם? בסיום ימי השבעה, לא כשהיום השביעי מסתיים לגמרי, אלא ביום השביעי בבוקר עומדים, אומרים להם כמה פסוקים, והאבלים עומדים על רגליהם, ובו בעצם מסתיימת האבלות של השבעה. יש להם אחר כך גזירת 30, שזה תספורת ויתר הדברים, אבל גזירת שבעה הסתיימה ברגע שהגיע היום השביעי. לא צריך לחכות שיסתיים היום השביעי, זה נקרא מקצת היום כחולו. זאת אומרת, בן אדם קם בנץ, האבל הזה, לא עלינו ולא על אף אחד מעם ישראל, ברגע שהוא קם בנץ, התחיל היום להיכנס, אחרי כמה דקות נגמר היומית שלו מה שנקרא, ואותו יום כאילו הוא קיים את כל מנהגי האבלות שלו. ממילא, לענייננו, אנחנו הספרדים נוהגים ביום למד דלת בבוקר להסתפר ולהתגלח, אחינו האשכנזים נוהגים ביום למד ג' ממתי מותר? מהנץ. מנץ החמה כבר מותר. למה? כי כמו שאמרנו, מקצת היום כחולו. עכשיו יבוא בן אדם ויגיד, בוא נגיד גם מקצת הלילה כחולו. אז יש שיטה כזו, שאומרת גם מקצת הלילה כחולו, כי מדומני שזה שיטת הרמב"ן, חיפשתי היום ולא ראיתי, אבל ההלכה לא נוקטים את השיטה הזו להלכה, ולכן מקצת היום ככולו אומרים, מקצת לילה ככולו לא אומרים. השנה ל"ג בעומר יחול ביום שני בלילה, כשחל יש ימים מסוימים שיש יותר, איך? רביעי בלילה? אוקיי, בסדר. אני אומר שזה חל בשישי או בראשון, יש קולות מסוימות שמפעילים אותם בהלכה, השנה זה לא אקטואלי. אז שימו לב, נתנו עד עכשיו שני מהלכים של השולחן ערוך והרמה, שעד מתי הם מסתפרים, עכשיו נציג מהלך שלישי. שימו לב, יש מנהג שזה מנהג שהובא בשיטת התוספות. אנחנו ואשכנזים אמנם נוהגים להפסיק את האבלות ביום שונה אחד מחברו. אנחנו, כמו שאמרנו, מפסיקים ביום למד דלת, והם מפסיקים ביום למד ג', אבל שימו לב, נקודת ההתחלה שלנו ושלהם מתחילה בזמן שווה. שנינו מתחילים מיד לאחר פסח, אנחנו מתחילים למנות את הימים עד למד ג'. שיטת התוספות, שלא מתחילים מיד אחרי פסח, מתחילים מיום ב' באייר. זאת אומרת ככה, אנחנו יודעים ש33 ימים, יישר כוח, 33 ימים צריכים להתאבל על אובדן תלמידי רבי עקיבא. השאלה ממתי אנחנו סופרים את זה. בין לספרדים, בין לאשכנזים מוסכם שסופרים את זה מיום אחרי ניסן, פסח, עד ל"ג בעומר או ל"ד בעומר, תלוי אשכנזים וספרדים מתי הם מפסיקים. אבל שנינו מתחילים בנקודת זמן התחלתית שווה. שיטת התוספות שלא מתחילים ביום אחרי פסח, אלא מתי מתחילים? שר כוח. מתי מתחילים? בבית באייר. מאיפה זה נולד? שימו לב. אנחנו אוחזים כשיטה שאומרת שתלמידי רבי עקיבא מתו באופן רציף בכל הימים הללו עד למד ג' או עד למד ד', כמו שאמרנו, תלוי במנהגים שלנו ושל אשכנזים. שיטת התוספות שהם לא נפטרו מיד לאחר פסח, שיטה מאוד מעניינת, הם נפטרו בימים שאין בהם תחנון. בימים שלא אומרים בהם תחנון. עכשיו, תעשו חשבון, מה הימים שבהם לא אומרים תחנון? מאחרי פסח, יפה, מאחרי פסח, יש לנו 7 ימים עד החג השני, נכון? עד המימונה. אז יש לנו 7 ימים. בין פסח, זאת אומרת, בין 7 ימים הללו, בסיום 7 ימים, עד חג השבועות, יש לנו 6 שבתות. אז תוסיפו 6 ימים ל-7 שראינו לפניכם,
זה כבר הגענו ל-13. יש לנו שני ימים של ראש חודש אייר, הגענו ל-15. וראש חודש אחד של סיוון, 16. תוריד את ה-16 מ-49, יש לך 33 יום. אז אנחנו בעצם, השיטה השנייה, שזה שיטת התוספות, שלוקחים את ה-33 ימים הללו מיום ב' באייר עד ערב חג השבועות. רק שנייה, יפה מאוד, רק רגע. ביום למד ג' יש להם תחנה. שימו לב, הם מתחילים בבית באייר, זה מתי שכל הכוללים חזרו ללימודים, בית באייר, עד חג השבועות, אבל באמצע יש להם תחנת הפסקה. מתי תחנת ההפסקה? בלג בעומר. למה בלג בעומר? כי זה יום מילולה של רבי שמעון בר יוחאי, ויש כמה טעמים למה חוגגים ביום הזה, בגלל שהתגלתה לו כל התורה, נאמרו לו סודות כמוסים, ביום זה נולד, ביום זה נפטר, יש כמה וכמה דעות. אז היום הזה הוא יום מיוחד שראו ביום הזה לציין יום של שמחה. אז מציינים ביום הזה יום של שמחה, ולכן מותר להסתפר, לכן יש יום של תחנת ביניים, שזה יום לג בעומר, אבל מתו גם בלג. אז הוא אומר נכון, אבל כמו שאמרנו לפני כן, שעושים מקצת היום כחולו, אז גם פה נוהגים מקצת היום כחולו, ונוהגים בו קצת אבלות בתחילת היום, אבל לאחר מכן הם עושים הפסקה. ומתגלחים, נגמר היום, חוזרים לאיסור. שימו לב, תחנת ביניים שמתירה, כשמסתיים היום חוזרים לאיסור. עכשיו, משהו מאוד מעניין. בא שולחן ערוך ואומר, מי שנוהג להסתפר בראש חודש אייר ומלמד ג' ואילך, טעות הוא בידו. למה? שימו לב רבותיי, כמו שאמרנו עד עכשיו, רק נסכם את זה בקצרה. יש לנו מנהג א' ומנהג ב'. מנהג א' מתפצל לשיטת אשכנזים ספרדים, מנהג ב' זה שיטת התוספות. מנהג א' אוחז שהם נפטרו מ... פסח עד לג, או עד לד, מחלוקת שולחן ערוך ורמה, זה מנהג ראשון. מנהג שני אומר לא, מבית באייר תתחיל. עכשיו מה קורה? לפי המנהג הראשון אמרנו ביום למד ג' או ביום למד ד' מותר להסתפר. לפי המנהג השני, בראש חודש אייר מותר להסתפר, נכון? בראש חודש מותר, מתי מתחילים? מבית באייר. עכשיו, יבוא המקל ויגיד, שמע, אני רוצה לתפוס במנהג הראשון לעשות למד ג' למד ד' אם אני אשכנזי או ספרדי. נתפוס או למד ג' או למד ד'. והמנהג השני, אני אתפוס אותו מהצד השני של החבל בראש חודש אייר. אז מה הוא עושה? תופס את החבל בשני קצוות. מקל גם בראש חודש אייר. כמו המנהג של תוספות, שזה בעצם מתחיל רק מבית באייר, ומקל גם כהמנהג הראשון, שמיום למד ג' או למד ד' ואילך מותר. אז אומר השולחן ערוך, מי שנוהג כן, טעות הוא בידו. למה זה טעות? כי אין לו 33 ימים שלמים. אנחנו צריכים 33 ימים. רק ראינו מחלוקת ממתי לחשב את זה. האם מיד לאחר פסח עד למד ג' או למד ד', או מבית בייר ואל אחת שבועות. אבל בן אדם שיבוא ויגיד, אני תופס את החבל משני הקצוות, הוא נקרא טועה. אז אומר השולחן ערוך, הדבר הזה אסור. אז בן אדם צריך להחליט איפה הוא נמצא, ובמקרה הזה כבר השולחן ערוך והרמה החליטו לנו, ולכן אנחנו נוהגים מלמד ג' האשכנזים מלמד ג' ואילך להסתפר, ואנחנו מלמד ד' ואילך. מה קורה לגבי נשים, רבותיי? שימו לב, פה יש גם כן חילוק בין יוצאי ספרד ליוצאי אשכנז. דעת השולחן ערוך, נכון, מה שהוא הזכיר פה, יש עוד כמה מנהגים שנהגו להחמיר, זאת אומרת יש עוד כמה שינוי מנהגים, אנחנו הדגשנו פה את הדעות הרווחות, אבל צריך לדעת שיש באמת גם את דעת כף החיים, שעל פי הקבלה זה עד ערב חג שבועות, יש עוד מנהג ש... עד שלושת ימי הגבלה, מורידים מפה ימים, משם ימים, יש כמה מנהגים בזה. נכון, אבל הדעה הרווחת, אמת, הוא צודק, כמו שאמרנו פה, זה שולחן ערוך ורמה מצד אחד, דעת שני זה, הדעה השנייה זה התוספות,
וכאמור מי שנוהג על פי הקבלה לא נוגע בשערות, לא נוגע בזקן עד ערב חג השבועות. עכשיו, מה קורה לגבי נשים? אז יש מחלוקת בין השולחן ערוך לרמה, מה קורה באבלות? ביורה דעה, שולחן ערוך אומר שיש הבדל מהותי בין איש לאישה בנושא התספורת. אנחנו יודעים שבגדול איסור תספורת זה איסור שקשור לקטגוריה של 30 יום. כל אבל, לא עלינו ולא עליכם, יש לו ג' סדרות. סדרה ראשונה זה גזרות של 7. סדרה שנייה זה גזרות של 30. גזרה שלישית זה י"ב חודש. עליו האם. עכשיו, השולחן ערוך טוען שגזרת תספורת נאמרה לאיש במשך 30 יום. לאישה מספיק לה 7 ימים. זה נקרא אבלות חמורה. שיטת הרמה, אין לחלק בין איש לאישה. בין איש, בין אישה דינן שווה, שצריכים להמתין 30 יום. גם אישה צריכה להמתין. ממילא, המחלוקת משם, יורה דעה, מועתקת לכאן. לפי שיטת הספרדים, אין שום איסור לאישה להתגלח, להוריד כל שיער שהיא צריכה, בימים של ימי הספירה. למה? כי כשם שבאבלות חמורה אנחנו מקלים לה, שדי לה בשבעה ימים והיא לא צריכה 30 יום כמו האיש, אז גם אבלות של מנהג, שזה על תלמידי רבי עקיבא, אבלות הזו קלה. אבל לשיטת יוצא בני אשכנז, יש מקום להחמיר לנשים, בדיוק כמו שהחמירו ביורה דעה, שהרמה ישבה את דין האישה לדין האיש, וכשם שהאיש נוהג ב-30, גם האישה נוהגת ב-30, ממילא גם באבלות הזו, הם מחמירים. ישנם אופנים שהם מקלים, אם זה תיקוני נשים, כך הגדירו הפוסקים, כל מיני סידורי גבות, סידורי ריסים, כל מיני דברים שקשורים לנוי, יופי ותכשיט, גם לשיטתם הדבר מותר בימי הספירה. דבר נוסף שמותר להם, אם זה מקום צורך מיוחד. למשל, יש הרבה נשים שמקפידות ששום שערה לא תצא מחוץ לכיסוי ראש, שזה דבר מאוד מאוד גדול. כתוב שכמחית זכתה לכל מה שזכתה, בעבור זה שהייתה צנועה שאפילו קורות ביתה לא ראו את שערות ראשה. ויש כאלה שנוהגים להחמיר והם מורידים גם את השערות. לגמרי טוב, כל עדה כמנהגה. מכל מקום, הדבר הזה גם לשיטתה מותר, כי זה נקרא, מה שנקרא, מקום הצורך גדול. היתר נוסף שיש זה לגבי קטן. לגבי קטן. קטן מעיקר הדין, אין שום איסור לגלח אותו בימי הספירה. אין שום איסור. רק מה? אנחנו, כאות, מה שנקרא, חינוך, כאות צער לדבר שעם ישראל בכלל נפגע, אנחנו נוהגים גם לחנך את הקטנים לא להסתפר צערות הראש, אבל במקרה שהקטן צריך, לדוגמה, הקטן הזה לא הספיק להסתפר לפני חג הפסח, ועכשיו אתה מסתכל על הראש שלו, השתבח שמו נראה חבל על הזמן, כמו כבש, כל השיער שלו, כל הראש שלו ככה מלא שיער, פה מתירים להוריד. או למשל, מה שנהוג לעשות, עושים חלקה. ביום ל"ג בעומר עושים, תראו בשמעון הצדיק, מלא מלא ילדים מגיעים, מסתפרים. או ברבי שמעון בר יוחאי, מלא אנשים מגיעים ומסתפרים. זה דבר שנהוג מדורי דורות. זה דבר שמותר לעשות אותו. כמו שהביאו חלק מהפוסקים, הילד באותו יום, יש לנו שמחה שאנחנו בעצם מחנכים אותו לשמור על הקפת פאות הראש. מחמת השמחה הזו אנחנו נוהגים היתר לגבי הקטן. לגבי הקטן שכל דינו זה רק מה שנקרא חינוך, פה מתירים. דבר נוסף רבותיי, היתר נוסף שמתירים להסתפר זה לבעלי ברית. מי נקרא בעל ברית? הסנדק, המואל ואבי הבן. שימו לב, זה לנו. לשיטת אשכנזים, הם הבן. הרי הם נוהגים איסור בתספורת, אז האמא של הבן, בן שנכנס לבריתו של אברהם אבינו, גם אם הברית הזאת דרך אגב היא לא בזמנה. אפילו אם הברית לא בזמנה, הרב אומר שמותר להסתפר ולהתגלח. למה? כי לאבי הבן, המואל והסנדק, זה כמו יום טוב שלהם. נוהגים קצת שמחה ביום הזה מחמת עילוי המצווה והחשיבות שלה, לכן נוהגים בתספורת ביום הזה, אבי הבן, המואל והסנדק,
ולשיטת אשכנזים אפילו אם הבן מותר לה. יותר מזה אומר הרב, אם יחול לברית ביום ראשון, מיד לאחר הנצח חמה. או ניקח דוגמה, יום רביעי, מיד לאחר הנצח חמה. עכשיו, אבי הבן אומר לך, תשמע, בוא ניקח דוגמה, הנה היום אנחנו נמצאים ביום ראשון, ומחר זה מיד לאחר הנץ. אבי הבן אומר לך, תראה, אני היום לא יכול להסתפר, נכון? מותר לי רק מחר. אבל מחר, אנחנו עושים את זה על הבוקר. יש עניין להוריד את האורלה כמה שיותר מוקדם, לא להשאיר אותה. למה זה... כתוב שזה כל מיני דינים שיש על התינוק, שנמצאים על האורלה שלו, אז זה מצווה להתפטר מזה כמה שיותר מהר. יש אנשים, פעם הרב מוצפי גם דיבר על זה, השם ישמרו, אמר שהרבה נשים נוהגות לבלוע את האורלה, כי כל מיני סגולות וכל מיני... איזה דברים חמורים נאמרו על זה. גם הוא הציטט, וגם ראיתי בספרים שכותבים על זה דברים חמורים. אני אומר את זה לא בשביל האנשים שפה, אבל בשביל אנשים שרואים ושומעים את השיעור, הרבה פעמים קורה שכל מיני מתפתים, פטים למיניהם, לוקחים את האורלה הזו ונותנים. סיפרה לי קרובת משפחה שחמותה נתנה לה ואמרה לה, אני מבקש את מך לבלוע, כי לא היה לה ילדים. אז היא אמרה לה, טוב, אחר כך, לא, עכשיו, רצתה בשידור חי, שידור ישיר, לראות אותה עושה את זה. זה טיפשות. אז בן אדם שאומר, יש לי ברית מחר על הבוקר, ואני עושה את זה בנץ. מתי אני אוכל להסתפר? מחר בבוקר בנץ, רבי משה תלך, יש איזה ספר פתוח בנץ? אף אחד לא פתוח. מתי יכול להסתפר? אומר הרב, מותר לו להקדים את זה, היום סמוך לשקיעה. אומר הרב, מותר לו. למה? כיוון שלמחרת לא ימצא בנקל, מתירים לו מהיום. דבר נוסף, נער בר מצווה. אנחנו יודעים שביום שהנער עושה בר מצווה, הוא בעצם נכנס לעול המצוות. עד עכשיו היה חייב במצוות מדין חינוך, ועכשיו מתחייב במצוות כאדם גדול, נהיה חייב במצוות מדאורייתא. ביום שהוא נכנס לעול המצוות, יש שמחה מיוחדת, ולכן מתירים לו, אני מדגיש דווקא לא מתירים, להסתפר, כי זה יום שמח לו. מה קורה לגבי האבא שלו? לגבי האבא שלו, יש מחלוקת הפוסקים אם מותר או אסור. דעת הרב בחזון עובדיה להקל, הרב אוירבך החמיר בדבר. אבל לנער עצמו מותר, אפילו שהבר מצווה נעשית שלו בזמנה. למה? הפוסקים מסתמכים על דברי התורה שנאמרים בדרשה שם, איפה שהוא נותן את הדרשה באולם, הדברי התורה נאמרים שם, מסתמכים על זה ומתירים תספורת גם ביום הזה, כמובן לנער הבר מצווה. דבר נוסף, זה אדם שעושה פדיון הבן. אנחנו ברוך השם היום זכינו שיש לנו פדיון. מי שרוצה יוכל לבוא בבית כנסת בית אהרון, יש שם בעזרת השם בשש ורבע, פדיון הבן. מי שמשתתף בזה כתוב פדיון פי ד' העניות. זה דבר מאוד גדול. אז בפדיון הבן, כתבו הפוסקים שאסור להסתפר. אין יותר להביא הבן ולא לפודה, לכהן שבא לעשות תספורת. כל היתר שנאמר הוא אך ורק להביא הבן של המילה, אבל לא לאדם שפודה את בנו. דבר נוסף, הבח ועוד מגדולי האחרונים אומרים, מה הדין אם חל ראש חודש אייר להיות בשבת? חל ראש חודש אייר להיות בשבת. השנה חל ראש חודש ביום ראשון, נכון? אבל אם חל ראש חודש אייר להיות בשבת, אז פה הבח אומר, היות והיום הזה הוא יום כפול ומכופל בקדושה שלו, כי יש לו גם שבת וגם ראש חודש, אז פה מותר להסתפר ולהתגלח גם למי שנוהג כעדיה הראשונה. זאת אומרת, אנחנו אמרנו שאשכנזים והספרדים נוהגים כאחת, לנהוג איסור בתספורת כל הלמד ג' או כל הלמד ד' ימים, פה יהיה מותר אפילו לנו להסתפר. למה? כי ראש חודש אייר חל בשבת. אז מחמת הקדושה שבו הכפולה, מתירים. אומר האגרות משה כיוצא בזה, בן אדם שגר בין הנוכרים. בן אדם הזה עושה עסקים. והוא הרבה פעמים נפגש עם כל מיני אנשים מכובדים, שהם לא קשורים בכלל לנושא הזה שנקרא יהדות, אין להם קשר לזה, גויים. אז הם לא מבינים שיש ימים שבן אדם צריך להתאבל על מתו. לא מבינים מה זה לגדל שיער ולגדל זקן. והם מסתכלים עליו כבן אדם קצת,
קצת לא, מה שנקרא לו 100 בשפה המקובלת, והבן אדם עלול מחמת כן להפסיד ממון, מתירים לו להתגלח כדי שלא יגיע לידי הפסד. כך אומר איגרות משה. דבר נוסף, אומר ארוך השולחן, רוצה להגיד משהו? אומר ארוך השולחן, בן אדם שיש לו מכה בראשו. אני יודע מה, לא עלינו ולא עליכם פתח את הראש, הוא צריך לעבור חלילה איזה ניתוח, ולצורך כך צריך להוריד לו את השיער בראש, אין שום איסור להוריד את השיער בשביל הטיפול, כי בזה לא נאמר האיסור. יש אצל אשכנזים מנהג ששבת לפני החתונה קוראים לזה שבת חתן, נכון? קוראים לזה שבת חתן. בשבת חתן עושים את השמח, מה שנקרא בבית אבי החתן. שבת שלאחר החתונה זה נקרא שבת שבע ברכות. שבת שבע ברכות עושים אותו אצל אם הקלה, אצל המשפחה של הקלה. אצלהם נהוג שבשבת שלפני, שנקרא שבת חתן, יש שמחה מאוד גדולה. כך מביא שערי תשובה. הם קוראים לזה אופרוף, שבת שלפני. אז השבת הזאת, כיוון שהיא מצטיינת בזמן שהוא מאוד שמח ומרומם, ויש שם שמחה יתרה, אז הפוסקים אשכנזים התירו להם להסתפר בשבת שקודם לחתונה. אפילו שהבן אדם עדיין לא חתן, ואין לו עדיין את הפריבילגיה, מה שנקרא, אבל כיוון שיש שם שמחה מאוד גדולה, אז דעת חכמי אשכנז שמותר להם להסתפר לפני. אנחנו הספרדים לא נהגנו בדבר, אומנם אנחנו שמחים בשבת שלפניכן, אבל השבת חתן שלנו אנחנו עושים אותה תמיד לאחר החתונה, ולכן לנו אין שום היתר להסתפר לחתן בשבת שקודם לחתונתו, רק זה שיטת אשכנזים. דבר נוסף, מביא הביאור הלכה בשם הפרי מגדים, כל האנשים שהתירו להם להסתפר במועד, שהם הבאים מבית השביה, מבית האסורים, מי שחס שלום דחפו אבליו, כל הדברים הללו שהתירו להסתפר במועד, מותר להם להסתפר גם בימי הספירה. אבל שימו לב, כשאין שום סיבה מוצדקת להסתפר, ובן אדם אומר, תשמע, אני מצטער מחמת השערות, זה מציק לי, זה לא נוח לי, זה מפריע, אין שום יותר להסתפר. למה? כי זה בדיוק נועד. בן אדם שלא מסתפר בימים הללו, זה כאות וסמל לאובדן תלמידי רבי עקיבא. אז ודאי שבן אדם מצטער, מה בן אדם צריך לשמוח? גודל לו זקן וזה מציק לו ומגרד לו, והראש שלו, הוא לא נראה כמו שהוא, מה שנקרא במיטבו. זה בדיוק אבל הימים שבהם אנחנו מציינים את הצער התלמידי רבי עקיבא, ולכן אין כל היתר להסתפר בימים הללו. אבל אדם שנוהג היתר מחמת כל מה שהזכרנו קודם, לדוגמה, בן אדם שיש לו שמחה, אבי הבן, המועל, הסנדק, כל אלה, הולכים לספר, דופקים לו על הדלת, אומרים לו, הלו, תפתח את המספרה, אנחנו צריכים להסתפר. הספר יגיד להם, אסור לי לספר? ודאי שלא. אין איסור למספר, יש איסור למסתפר. ולכן באופנים שמותר לאדם להסתפר, אין שום איסור לספר לספר אותו. דוגמה דומה לזה מצינו ביורד דעה בסימן שינצדיק סיף ב', עכשיו ממש ראיתי את זה. שולחן ערוך אומר, אדם שיצב אצל הספר להסתפר, והנה, באמצע הודיעו לו, לא עלינו ולא עליכם, שאבא שלו נפטר, או אחד משבע הקרובים שלו נפטר, ואז בעצם הוא עשו בתספורת. אומר השולחן ערוך, מותר לו להמשיך את התספורת. למה מותר? כי זה איך? גם התחיל בהיתר, וגם... יפה. היות והוא התחיל יפה מאוד בהיתר, וכרגע יש עניין של כבוד הבריות, אז מתירים לו להמשיך את התספורת. אותו דבר אומרים הפוסקים, גם לגבי מה שלמדנו עתה. זאת אומרת, אם נלך כמו השיטה השנייה, שזה שיטת התוספות, שתספורת נאסרת רק מבית באייר עד חג השבועות, ואמרנו שבאמצע יש להם תחנה של לג בעומר. בן אדם ישב לפני הספר בלג בעומר, והספר הזה התחיל לספר אותו, והוא לא הספיק לגמור, ונהיה כבר לילה, אפילו יצאו הכוכבים, הוא שואל אותך, רבי יעקב, מותר להמשיך להסתפר או אסור? אתה אומר לו שמותר, למה? כי הוא התחיל ביתר, ויש כאן עניין של כבוד הבריות, לכן אנחנו מתירים לו גם לגמור את התספורת. אבל רבותיי, כל מה שאמרנו עד עתה, זה רק למנהג הפשטנים.
מנהג המקובלים, כמו שהזכיר פה החכם לפני כן, נוהגים שלא להסתפר ולא להתגלח עד ימי, עד ערב חג השבועות. ולמה? כי הם אומרים שחוץ מהעניין שתלמידי רבי עקיבא שנפטרו, אנחנו לא רק, ברוכים הבאים כבוד הרב, אנחנו לא רק מסמלים אבלות על זה שהם נפטרו, אנחנו יותר מזה, זה בגלל שזה ימי דין, אז נוהגים שלא לספר כל שיער שבראש, משום שזה ימי דין. אבל חכם בן ציון, שגם יודעים רבותיי, היה מקובל גדול, אמר שכל האיסור הוא רק על שערות שבראש, כי שיער שבראש זה נקרא דין. לא שלמדתי קבלה, אבל אני רק מצטט את מה שאמר החכם, ששיער שבראש זה נקרא דין, שיער של זקן זה שפע. אמר פעם אחד מהחכמים, כן, הוא אמר, אם תיקחו זכוכית מגדלת ותסתכלו על השערות של הזקן, תראו אותם חלולות. לא, הוא אמר שיער של הראש אטומות. שיער הזקן, כן, כך הוא אומר, צינורות השפע. לא שאני מבין בזה, אבל כך הוא אמר. אז אני מצטט את מה שהוא אמר. אז הרב בן ציון, שגם כן הידוע שהיה מקובל גדול, אמר שכל האיסור דווקא על שערות שבראש, שערות שבזקן, אין שום איסור. אבל... כן, אבל שימו לב רבותיי, מי שהולך כמנהג המקובלים, כל ההיתרים שאמרנו, מועל, סנדק, אבי הבן, כל ההיתרים הללו, לא קיימים לפי מי שהולך על איבדי המקובלים, כי זה כבר לא קשור לנושא של אבלות, זה לעצם זה שהם ימי דין. ברוך אדוני לעולם, ואמן. בכבוד כבוד הרב.